What if he's not afraid of swords? The thief? אני בכלל לא אשאל את זה עם, עם, עם חרבות, אני בכלל אעשה לו התקפת אוכל. התקפת אוכל? כן. What will you throw at him? אוכל. A watermelon? כן, ואתי, אוו, כבדו. אז הם תכינו להיות קשות עם שוקולד, ואז פום, אז... יהיה לו חור במוח. ואם תכינו, ואם תביאו לי עגבנייה, ואני אזרוק באמת על הפרצוף של אותה עגבנייה. בסדר? That's the tomato hitting his face. או פשוט, אני אקח את החור שלו, נשים שם כמה עגבניות, ואז נשים לו על הראש, ואז זה ימרח לו. If a thief comes to our house? מה? If a thief comes to our house?